שלום לכם ולכן אתם צופים וצופות במשחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת עם הסיפורים החשובים ומעניינים מהעולם. תודה גם למאזינים ומאזינות שלנו בערוצי הפודקאסט השונים. בואו נתחיל מיד עם הכותרות של היום. איראן. השיחות בווינה סביב הסכם הגרעין בין הרפובליקה האסלאמית למעצמות כבר בסבבן החמישי. עד כמה קרובים להסכמה? וגם מי המועמד המוביל בבחירות לנשיאות שיהיו שם ב-18 ביוני. Well, there were three of us in this marriage. 25 שנה אחרי הרעיון המפורסם של הנסיכה דיאנה לבי-בי-סי, תחקיר עצמאי חושף מניפולציות שהפעיל העיתונאי כדי להשיג את הרעיון הבלעדי. מי מגדיר את הקווים האדומים של האתיקה העיתונאית, אז והיום. ואם כבר עיתונות, שיחה על תפקיד העיתונאים והעיתונאיות בזמן משבר ומלחמה. האם עיתונאי הוא קודם כל עיתונאי, או קודם כל אזרח? אז קודם כל פנינו לאיראן. השיחות סביב הסכם הגרעין כבר בסבב החמישי שלהן, האם חוזרים להסכם של 2015? זו זירה אחת. בזירה אחרת, פנימית, יש לנו את הבחירות לנשיאות שיהיו ב-18 ביוני, ואחרי הסינון של מועצת שומרי החוקה, מתוך 600 מועמדים התקבלו 7. הפייבוריט ביניהם הוא איברהים ראיסי, איש דת, ויש מי שמפרש זאת כאינדיקציה לכך שהאייתולה חמינאי רואה בו את יורשו העתידי. דוקטור רז צימת, מומחה לאיראן מהמכון למחקרי ביטחון לאומי, שלום לך. ברשותך, רז, אני רוצה שאנחנו נתחיל עם הסכם הגרעין, שהשיחות בווינה ממשיכות ומתקדמות. לאן זה הולך? כמה אנחנו קרובים לראות את יישום ההסכם בפועל? קשה מאוד לדעת. יש אינדיקציות לכאורה שיש התקדמות. האינדיקציה החשובה ביותר שקיבלנו השבוע לזה שיש התקדמות, זה שהאיראנים הסכימו להאריך את תוקף ההסכמות שלהם עם הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, שפג בראשית השבוע, הם הסכימו להאריך את ההסכמות האלה לעוד חודש נוסף, אבל אנחנו מקבלים אינדיקציות סותרות, יש אופטימיות יותר גדולה מצד הממשל האיראני, אבל אני לא בטוח עד כמה אפשר להתייחס לזה באופן מוחלט. לעומת זאת דווקא האמריקאים באים ואומרים שיש עדיין חילוקי דעות די משמעותיים, גם בנוגע להסכמות סביב אילו סנקציות בדיוק יוסרו, ומה בדיוק תעשה איראן כדי לחזור למחויבויות שלה להסכם הגרעין. אני מניח שהכיוון הוא חיובי, אני מניח ששני הצדדים רוצים לחזור להסכם הגרעין, אבל האם יהיה ניתן לגשר על הפערים האלה בסבב הנוכחי, או אפילו לפני הבחירות לנשיאות איראן ב-18 ביוני, אני לא בטוח בכלל. ומהשיחות שמתקדמות בעת הזאת, האם אנחנו יכולים להבין עד כמה ההסכם או ההסכמה שיגיעו אליה הצדדים יובילו להסכם שונה מאוד מזה של 2015 או בעצם דומה מאוד? לא, אז פה אין בכלל מחלוקת. כל המסע ומתן שמתנהל כרגע בווינה הוא על חזרה להסכם המקורי של 2015. גם האמריקאים שמבחינתם יש יעד יותר משמעותי בעתיד, להגיע למה שהם מכנים stronger and longer JCPOA, כלומר הסכם גרעין ארוך יותר ומשופר יותר, זה לא עומד כרגע על הפרק. מבחינת האמריקאים, אם וכאשר יחזרו להסכם המקורי של 2015, בהמשך הדרך הם מקווים שיהיה ניתן לחדש מסע ומתן עם האיראנים על שיפור ההסכם. אני באופן אישי לא רואה את זה קורה, בטח לא בזמן הקרוב. כן, והדבר האחרון בעניין הזה, היושב ראש של סוכנות לאנרגיה אטומית מתראיין לפייננשל טיימס ואומר שאיראן מעשירה אורניום ברמה של 60% ורק מדינות שמעוניינות בפצצה או הולכות לפצצה עושות דבר כזה, ומה שבעצם מחזק את מה שאנחנו מבינים כבר היטב בחודשים האחרונים, מאז שאיראן נסוגה מהסכם הגרעין, ובעצם מאז שארצות הברית נסוגה מהסכם הגרעין, איראן התקדמה בפיתוח ובמחקר ובתוכנית הגרעין שלה. אלה דברים שבעצם, כמו שאומר אותו יושב ראש סוכנות האנרגיה האטומית, אי אפשר למחוק את המחקר ואת הידע. אני חושב שזה באמת הדבר המשמעותי. אני חושב שגרוסי, מנכ״ל סבא, התייחס למשהו שהוא באמת בעייתי, שחלק גדול מההתקדמות שאיראן השיגה
שנה וחצי האחרונות, ניתן לגלגל לאחור. הם יכולים להפסיק להשאיר אורניום לרמה של מעל 3.5%, הם יכולים להפסיק את השארת האורניום בפורדו ולהשאיר רק בנתנז, אבל יש דבר אחד שאי אפשר לגלגל לאחור, וזה את ההתקדמות שהם השיגו בתחום המחקר והפיתוח. זה ידע שכבר נצבר אצלם, ולכן פה לא יהיה ניתן בעצם להחזיר אותם למצב שהם היו אחרי הסכם הגרעין. טוב, עכשיו בוא נעבור לבחירות לנשיאות שיהיו ב-18 ביוני. אנחנו מסתכלים מבחוץ, יש לנו נטייה לחשוב, זה מדובר במשחק מחור, אבל איראן היא לא סוריה, זה לא כזה פשוט. ובכל זאת קרה משהו חריג, המועצת שומרי החוקה סיננה מועמדים מובילים, לריג'אני בין היתר, שזאת הפתעה, ונשארו כרגע 7 מועמדים. כן, אני אומר שאיראן עד עכשיו לא הייתה סוריה. אני עוקב אחרי הבחירות לנשיאות איראן כבר משנות ה-90, ואני חייב לומר שמעולם לא היה ניתן לדעת בוודאות מי הולך להיות הנשיא באיראן. לא שאלה היו בחירות חופשיות ודמוקרטיות, כי תמיד מועצת שומרי החוקה פסלה את הרוב המוחלט של המועמדים, אבל תמיד היה חשוב למשטר האיראני לשמר ולו מראית עין של ייצוגיות. זאת אומרת, היה בעבר מאבק בין מועמדים שהיו מזוהים יותר עם הזרם הרפורמיסטי, לבין מועמדים שהיו מזוהים עם הזרם השמרני. בעשור, ב-15 השנים האחרונות, כשהאליטה הפוליטית באיראן הפכה יותר ויותר אקסקלוסיבית, ודחקה ממנה גורמים יותר מתונים, גם אז היה אפשר לבוא ולומר, יש מועמדים שהם קצת יותר מתונים, ויש מועמדים שהם יותר רדיקליים. מה שקרה השבוע באופן חסר תקדים, זה שגם מועמדים שנחשבים באמת לבשר מבשרה של המהפכה, מועמדים שמרנים לחלוטין כמו עלי לריג'אני, ששימש יושב ראש פרלמנט, ששימש כנציגו של מנהיג איראן במועצה העליונה לביטחון לאומי, גם המועמדים האלה נפסלו, מה שמשאיר אותנו בעצם עם ראיסי, ועוד 6 מועמדים שאין להם באמת שום סיכוי להיבחר, כך שזאת תהיה באמת מערכת הבחירות הראשונה באיראן, בהנחה שמנהיג איראן לא ישנה את ההחלטה, שאנחנו יודעים כבר מראש מי הולך להיות הנשיא באיראן. אז בוא נדבר על אותו איש בעצם, ראיסי, מה אתה יכול לספר לנו עליו? ראיסי הוא איש דת, שמרני, הוא מילא את כל חייו הבוגרים ברשות השופטת. העובדה המוכרת יותר עליו זה שבסוף שנות ה-80, כאשר שימש כסגן התובע הכללי של טהרן, הוא היה שותף לגל של הוצאות להורג המוניות, עשרות אלפי אסירים פוליטיים שהוצאו להורג בבתי הכלא באיראן. הוא נחשב שמרן, הוא נחשב מזוהה עם הקו הרשמי של המשטר האיראני, של חמינאי, והוא זוכה לתמיכה מוחלטת, גם של הממסד השמרני, גם של משמרות המהפכה, וכפי שציינת בפתח הדברים, הוא באמת נחשב כאחד המועמדים הבולטים, והיום הייתי אומר אולי המועמד המוביל, גם להחליף את חמינאי כמנהיגה העליון של איראן, כאשר חמינאי ילך לעולמו, וזה אני מניח יקרה, אני מניח בעשור הקרוב. אז אם הם בעצם חמינאי ואנשי דת הם אלה שקובעים את הדברים באיראן, מה חשיבותו של הנשיא? תראי, הנשיא הוא ראש הרשות המבצעת, אני מסכים שבעניינים שנוגעים אלינו אולי, שמדיניות חוץ, איראן בסוריה, תוכנית הגרעין, בסופו של דבר מי שקובע זה המנהיג איראן, המועצה העליונה לביטחון לאומי, אבל בעניינים פנימיים, בעיקר נושאי כלכלה, נושאי חברה, יש לנשיא משקל רב, היה הבדל עבור אזרחי איראן גדול מאוד בין המדיניות הכלכלית והחברתית שהנשיא לשעבר אחמדינג'אד נקט, לבין המדיניות הקצת יותר ליברלית, קצת יותר פתוחה, בעיקר בנושאים כלכליים וחברתיים של רוחני, כך שיש לזה משמעות, ואפילו בנושאי חוץ, בסופו של דבר, למרות שבאמת ההחלטות מתקבלות בעיקר על ידי המנהיג, אבל הנשיא עומד בראש המועצה העליונה לביטחון לאומי, יש לו השפעה לפחות על מחצית מהחברים במועצה, כך שאפילו בנושאים האלה יש משמעות לשאלה אם זה מישהו שהוא יותר קיצוני או מישהו שהוא קצת יותר פרגמטי, לא הייתי אומר מתון, אבל קצת יותר פרגמטי. כן, ובין המועמדים שנפסלו גם אנשי משמרות המהפכה, האם יש לכך משמעות? תראי, אני לא הייתי קורא להם בדיוק אנשי משמרות המהפכה, כי רובם, למעט אחד שנפסל בגלל גיל צעיר מדי, וגם הוא לא שימש בתפקידים צבאיים במשמרות המהפכה, רוב אלה שכינינו אותם מועמדים מטעם משמרות המהפכה, זה פוליטיקאים שפרשו כבר די מזמן ממשמרות המהפכה,
אבל ראיסי בפירוש נתפס כמועמד שנתמך על ידי משמרות המהפכה, חלק, לפחות מועמד אחד או שניים שהיו מזוהים ממשמרות המהפכה, כמו יועצו לעניינים צבאיים של מנהיג איראן, חוסיין דהקאן, אפילו הודיע על פרישה לטובתו של ראיסי, כך שהייתי אומר שזה בהחלט מצביע על כך, שמשמרות המהפכה, נכון להיום לפחות, מעדיפים פוליטיקאי, שמרן, איש דת, שפשוט ישמר את האינטרסים של משמרות המהפכה, גם בתחום הפוליטי, גם בתחום הכלכלי, וגם כמובן לשמר את יציבות המשטר, במיוחד לקראת שנים שעשויות או עלולות לעמוד בסימן מאבק הירושה. כן, שאלה אחרונה, עד כמה האיראנים והאיראניות מתעניינים בבחירות האלה? תראי, יש תחושה בוברת של ייאוש ותסכול בציבור האיראני, שנובע בעיקר מאכזבה משני המחנות הפוליטיים המרכזיים באיראן. אנחנו ראינו את האכזבה הזו גם במערכת הבחירות לפרלמנט האיראני בשנה שעברה, כששיעור ההצבעה היה נמוך באופן חסר תקדים, בסביבות 40%, והערכה הייתה כבר עכשיו, עוד לפני הפסילה של מועצת שומרי החוקה, ששיעור ההצבעה יהיה נמוך, משום שרוב הציבור האיראני מיואש ולא מאמין לפוליטיקאים. אני מניח שמה שיקרה עכשיו, בעקבות באמת הפסילה והעובדה שהתוצאות די ידועות מראש, ששיעור ההצבעה יהיה נמוך אף יותר, הציבור האיראני, איך כתב את מום איזה עיתונאי איראני, נראה שהאיראנים מתעניינים יותר במערכת הבחירות בארצות הברית, מאשר במערכת הבחירות באיראן. יש לזה משמעות, משום שבסופו של דבר, ששיעור ההצבעה הוא כל כך נמוך, זה עלול או עשוי להחריף את משבר הלגיטימציה שהמשטר האיראני ממילא מתמודד איתו בשנים האחרונות. דוקטור רס צימא, תודה רבה לך. תודה רבה, יום טוב. עכשיו על תפקיד העיתונאים והעיתונאיות בזמן מלחמה. זו שאלה מורכבת שאין עליה תשובה אחת, ונציג אותה ברשותכם כך, באופן פשטני מעט. האם בזמן מלחמה העיתונאי הוא קודם כל עיתונאי, או קודם כל אזרח? אנחנו נפתח את השאלה הזאת בצורה קצת יותר מורכבת, עם איילה פניאבסקי, דוקטורנטית לתקשורת פוליטית באוניברסיטת קמברידג'. שלום לך. אהלן. אז באמת הצגתי את זה בצורה מאוד פשטנית. השאלה הגדולה זה, האם בזמן מלחמה העיתונאי בעצם מחויב להביא, כמו ביום-יום, כמה שיותר צדדים לסיקור העיתונאי שהוא עוסק בו, או האם הוא צריך בכל זאת להצמד או להעדיף נרטיב אחד, נרטיב שבעצם מתאים יותר לאזרח שהוא? כן, אז אנחנו יודעים שלאורך השנים יש כמובן ויכוח רציני לגבי מה התפקיד או מה צריכים לעשות עיתונאים בשעת מלחמה, ואין הרבה הסכמות לגבי השאלה הזו, אבל לאורך השנים חוקרי תקשורת הראו שמה שקורה בפועל הוא שבזמנים של מלחמות, מבצעים, קונפליקטים אלימים ומתקפות טרור, תקשורת המיינסטרים נוטה להתיישר, ככה להתייצב מאחורי הדגל, להתיישר מול מדיניות הממשלה ועם מה שהציבור שלה רוצה לשמוע, ואנחנו רואים את זה קורה לאורך השנים באינספור מקרים שונים, במדינות שונות, ואנחנו רואים שברגעים האלה באמת נוצר איזשהו קונפליקט בין הזהות של עיתונאי כאיש מקצוע, שיש לו סט מאוד ברור של עקרונות, שהוא אמור להציג נקודות מבט שונות, ולהביא לנו את כל המידע, ולבקר את השלטון, ולהיות עסוק ב... איזשהו פיקוח על מדיניות הממשלה ולספק לנו את מרב המידע, לבין באמת איזשהו סנטימנט של עיתונאי כחבר בקהילה נוספת, הקהילה הלאומית שהוא חבר בה, והאינטואיציה הפטריוטית של לא להרער עכשיו ולא לפקפק עכשיו ושקט יורים ולא לעשות דמורליזציה לציבור וכולי. אז אנחנו רואים שעיתונאים נקראים בשאלה הזו, ולעיתים קרובות הסנטימנט הפטריוטי, או לפחות מה שעיתונאים תופסים בתור סנטימנט פטריוטי, גובר. אנחנו רואים את זה גם בישראל, נעשו הרבה מחקרים לאורך השנים, ובישראל כמובן יש לא מעט זמנים כאלה של עימותים וקונפליקטים, כל כך הרבה שלמעשה כבר אין הרבה זמן להתאושש בין לבין ולחזור לאתוס העיתונאי המחויב למגוון עמדות ונקודות מבט ואיזשהו מבט מן הצד וביקורת וכולי.
אז מהבחינה הזו, באמת בישראל המשימה של עיתונאים היא קצת יותר מורכבת. ואולי נלך סליחה, אולי נלך לדוגמאות מחול כדי להבין באמצעות כמה דוגמאות מתי היו השלכות לתופעה הזאת ומה הם היו בעצם. אז יש כל מיני מרכיבים וכל מיני תנאים שמעודדים עיתונאים להיות יותר או פחות ביקורתיים בשעות מלחמה, או יותר או פחות מקצועיים, והיו רגעים לאורך ההיסטוריה שבהם העניין הזה עמד למבחן, למשל במלחמת וייטנאם בארצות הברית, רובנו זוכרים את השנים האחרונות של המלחמה, שבהן התקשורת באמת התגייסה והראתה את כל מה שהממשל האמריקאי לא רצה שהאזרחים שלה יראו, והביע ביקורת וחשף מראות קשים, ובאמת התקשורת היה תפקיד מרכזי בשינוי דעת הקהל ביחס למלחמה בווייטנאם. אבל בשנים הראשונות של וייטנאם, התקשורת התייצבה באופן די מגויס ודי לא שואל שאלות, מאחורי המדיניות של הממשל האמריקאי, וזה היה נושא לחשבון נפש מאוד גדול אצל עיתונאים, שלאחר מכן גילו שהפער בין מה שהם סיקרו והראו לציבור שלהם, לבין המציאות בשטח, היה דרמטי. ולא רק שהוא דרמטי, מה שקורה ברגעים האלה הוא שלסיקור יש את המשקל הכי כבד, כי השאלה כיצד האמריקאים יתפסו את הקונפליקט הזה, יש השלכות של חיים ומוות. אבל אנחנו לא מדברות פה על טיוח של נגיד עיתונאים נחשפים לצד השני של המלחמה ולא מדווחים, אלא הם לא הגיעו לשם, נכון? זאת אומרת, ההתגייסות הייתה מאחורי, כמו שאמרת בהתחלה, מאחורי הדגל, והפיקפוק והביקורת והחוות האופקים הגיעה פשוט מאוחר יותר. נכון, עכשיו יש כמובן הרבה תנאים שמכתיבים את קבלת ההחלטות של עיתונאים במצב הזה. קודם כל יש תנאים טכניים מאוד קשים בזמן מלחמה, ולא כל מלחמה נראית אותו דבר מהבחינה הזו. במלחמת, בכניסה של ארצות הברית לעיראק לצורך העניין, כיוון שבוש שכר טוב מה קורה כשהתקשורת האמריקאית נהיית ביקורתית כלפי מלחמה, והוא לא רצה את הכאב ראש הזה. הוא אפשר לעיתונאים להיכנס לעיראק ולסקר את המלחמה, רק שאם הם יושבים בתוך כוח של חיילים אמריקאים, כלומר בעצם מסתפחים לכוחות, ומי שהם יכולים לדבר איתו זה רק החיילים, והם יכולים לראות את המלחמה רק דרך ככה הכוונת, וזאת תהיה עמדת, זאת תהיה נקודת המבט שלהם, ואלה יהיו המקורות שלהם וכו'. וזה כמובן מעודד סיקור מאוד מגויס ומאוד ממוקד בצד שלנו, ובפריזמה מאוד מאוד מצומצמת, ומידע מאוד מוגבל, של מה העיתונאי יכול לדווח עליו. כן. וגם בעקבות, וגם באמת במלחמת עיראק השנייה, הייתה מאוחר יותר איזו הלקאה עצמית כזו של התקשורת האמריקאית, שבאמת בזמן אמת בגדה במקצוע שלה ובתפקיד שלה, ולא חשפה את הציבור למלוא האינפורמציה ולתמונת המצב הגדולה, שאולי יכלה לשנות דרמטית את המציאות. אותו דבר בבריטניה. הציבור. ואותו דבר קרה בבריטניה, כשבריטניה בכלל לא ברור מה היא חיפשה במלחמה הזאת, אבל טוני בלר באותם ימים, שהיה גם מנהיג מאוד פופולרי בקרב התקשורת, בקרב עיתונאים, הצליח לשכנע אותם שיש חשיבות עליונה למלחמה הזו, ושבריטניה חייבת להשתתף בה, ושיש לסדאם נשק להשמדה המונית, ולכן אי אפשר להבליג על זה וככה. והתקשורת הבריטית באמת בסך הכל קיבלה את הנרטיב, שידרה אותו לציבור, עמדה מאחורי המדיניות של הממשלה, ולאחר מכן שהתברר שלא היה ולא נברא, ולא היה נשק כזה, וההוכחות שהממשלה טענה שיש לה בעצם אין לה אותה. כן. אז פתאום התעוררה ביקורת, גם ביקורת ציבורית, וגם ביקורת עצמית בקרב עיתונאים, על הבחירה שלהם באמת לעשות את הדבר הפטריוטי, או המגויס למטרה, ובאמת לשרת את המאמץ המלחמתי ולא את המשימה העיתונאית ברגעים האלה. יש לנו דקה בערך לסיום, ואני אשאל אותה שאלה מאוד רחבה שאת עוסקת בה הרבה מאוד גם במחקרים שלך, אבל עד כמה לעלייה של פופוליזם בעולם, פופוליזם במובן האקדמי, יש גם השפעה לעבודה של העיתונאים?
דרמטית מאוד. יש לעלייה של מתקפות פופוליסטיות על התקשורת השפעה מאוד דרמטית על היום-יום של עיתונאים, על האופן שבו הם עושים את העבודה שלהם. ובוודאי כשאנחנו מדברים על שאלות כאלה של סיכור מלחמות והניסיון של עיתונאים ושל מערכות תקשורת, לא לצאת אנטי-פטריוטיים ולא לצאת נגד המדינה, ואיך אתה מבקר את מדיניות הממשלה בלי שיקראו לך בוגד ועוכר ישראל וכולי, אז בוודאי שבמציאות כמו המציאות המצערת שאנחנו חיים בה, שבה עיתונאים מסתובבים עם, מאבטחים ושומרי ראש, לא במדינה זרה, אלא בבית שלהם וברחובות שלנו, אז בוודאי שזהירות היתר והחשש לאבד את הקשב של הקהל, החשש להיות יעד לקורבן למתקפות מהסוג הזה, לאיומים לחייך וכולי, גובר, והתמריצים להתיישר עם הממשלה או להתייצב מאחורי הדגל כמובן גוברים, ואנחנו רואים את זה, אני חושבת על המסך, הפער בין הסיקור בישראל לבין הסיקור בכלי תקשורת בינלאומיים, את הסבב האחרון של הלחימה היה חסר תקדים בעיניי. כן, בהחלט. איילה פניבסקי, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. ב-1995 התראיינה הנסיכה דיאנה למרטין בשיר, עיתונאי יחסית חדש וצעיר בבי-בי-סי אז. הרעיון היה אחד הנצפים בעולם, הוא הפך גם לאחד המפורסמים בעולם, בין היתר כי דיאנה סיפרה שם, היה צפוף, היינו שלושה בניסויים האלה. הכוונה הייתה כמובן לבגידות של בעלה, הנסיך צ'ארלס עם קמילה. אלא שחקירה עצמאית שהושלמה בשבוע שעבר, הגיעה למסקנה שהעיתונאי פעל במרמה כדי לזכות ברעיון הבלעדי, ושלבי-בי-סי יש מידה לא מבוטלת של החיות בעניין הזה. ואנחנו רוצים קצת לפרק את העניין הזה עם פרופסור מוטי נייגר מבית ספר לתקשורת באוניברסיטת בר אילן. שלום לך. שלום אמנואל, תודה שהזמנת אותי. בשמחה רבה, תודה שאתה פה. אז קודם כל בוא נתחיל מהשאלה, מה פתאום עכשיו, אחרי 25 שנה, שוב חקירה שבאה לבדוק באיזה נסיבות הושג הרעיון הזה המפורסם של דיאנה לבי-בי-סי. אז כמו שאמרת, זה באמת היה רעיון יוצא מן הכלל, מיליוני צופים בבריטניה, בכל העולם, צפו בנסיכה דיאנה אז מול מרטין בשיר, ואז הוא הכה הרבה מאוד גלים. ועכשיו אנחנו חוזרים לזה כי לאורך השנים היו הרבה שמועות סביב הרעיון הזה, ופתאום התברר שהרעיון הזה לא הושג בדרכים קשרות. השמועות האלה רצו הרבה שנים. עכשיו התחילו לעשות סדרות דוקומנטריות על דיאנה לקראת ה-25 שנים למותה. הכתר, סדרת הדרמה הכתר שהגיעה לסיומה ועלתה את דמותה, התחילו פתאום לחזור אל הרעיון המונומנטלי הזה אז מאמצע שנות ה-90 של המאה הקודמת, והתחילו לנסות להבין מה היה שם, מה קרה שם, והרבה מאוד דברים שהיו רחשו מתחת לפני השטח, פתאום התחילו לצוף. אז אוקיי, אז נדבר על מה היה שם, וקודם נגיד ששנה אחרי הרעיון הזה, ששם היא מספרת באמת על מה שקורה בזוגיות עם צ'ארלס, ועד כמה היא בודדה ולא מאושרת, היא מדברת על בולימיה, ודברים שבאמת היממו את העולם כולו, וגם גרמו לה הרבה מאוד סימפתיה כלפיה, אז שנה אחרי הרעיון הזה, יש כבר תחקיר פנימי בתוך הבי-בי-סי לגבי הדרך שבה אותו מרטין בשיר השיג את הרעיון, ואז הבי-בי-סי מגיע למסקנה שאין דברים בגו, הכל בסדר. צריך להגיד קודם כל מה מרטין בשיר עשה כדי להשיג את הרעיון. כן, בהחלט. מה שהוא עשה, הוא הציג לאחיה, הוא ניסה להתקרב לדיאנה כדי להשיג את ה-Lady D, הדמות האהובה כל כך בתוך הציבוריות הבריטית, הוא ניסה להשיג את הרעיון הזה על ידי זה שהוא התקרב לאחיה, הציג בפניו מסמכי בנק מזויפים, שהוא בעזרת עורך גרפי זייף אותם, שמציגים... עורך גרפי של הבי-בי-סי. של הבי-בי-סי, שהציג אותם, שלפיהם אנשים שקרובים לדיאנה ולאחיה, הם עוקבים אחריה ומעבירים מידע על התנועות שלהם לממשלה. שמרגלים אחר דיאנה. מרגלים עליה ומעבירים אנשים לאנשי ההרמון האחרים ולשירותים החשאיים, וזה מאוד, זה כמובן, זה מידע מאוד מלחיץ, והוא הצליח להציג את עצמו כאילו בצד שלהם, של דיאנה ושל, בצד שלה, ובאמצעות זה שהוא קנה את האמון שלה עם הבנק סטייטמנט, עם פירוט פעולות הבנק האלו, הוא הצליח להשיג את הרעיון הזה. התברר שתנועות הבנק האלה זויפו לחלוטין, לא היה כדבר הזה,
ודנה הייתה משוכנעת שבאמת עוקבים אחריה. זה הוביל, הבנים שלה עכשיו גם יצאו ואמרו שזה עצים את הפרנויה שלה, גרם לפחדים, פגע מאוד ביחסים שלה עם צ'ארלס באותם ימים, וכמובן שנה אחר כך הם גם התגרשו באופן פורמלי, ושנתיים אחר כך היא גם נרגה. אבל אז, כשהייתה את החקירה של הבי-בי-סי שנה אחרי הרעיון, וצריך להגיד גם שזה היה מאוד תמוע איך מרטין בשיר, שלא היה עיתונאי מפורסם ומוביל, איך הוא השיג את הרעיון עם לידי די, הרעיון שכולם נחשקים לו. אז באמת הייתה שאלה שם, וגם אותו גרפיקאי שדיברת עליו התריע אל המנהלים שלו, שנעשה משהו לא קשורה. אבל אז הוא הביא מרטין בשיר בזמן החקירה הזאת, מסמך שחתום על ידי דיינה, שהיא אומרת, לא הוצג בפניי שום מסמך, אני השתתפתי בצורה רצונית, אף אחד לא לחץ עליי. יכול להיות, אני מעלה פה תהיה, ותגיד לי מה הבעיה בתור חוקרת תקשורת, האם יש בזה בעיה. יכול להיות שכמו שמרטין בשיר אומר, הוא עשה איזו מניפולציה כדי לפגוש פעם ראשונה את דיינה, אבל אז היא הסכימה להתראיין, אז מה הבעיה? היא ישבה ואמרה את הדברים בסוף. טוב, אז בדיוק בשביל זה ה-BBC עשה את התחקיר שלו, והוא מצא, הוא בעיני ה-BBC, שאמור, אנחנו צריכים להגיד משהו, זה מדובר לא על כלי תקשורת קיקיוני, מדובר על כלי תקשורת שהוא השידור הציבורי הגדול, בשנה הבאה ימלאו ל-BBC 100 שנים, הם המגדלור של השידור הציבורי בעולם, ובמובן הזה הם מציגים, הם אמורים להיות גם מגדולור בענייני אתיקה עיתונאית, והם בחנו את זה, ולפי הסטנדרטים שלהם, כמובן, נעשה פה, יש פה בעיות רבות. צריך להגיד, באמת, שאנחנו יודעים שלהשיג אמון של מרואיין, או יחסי עיתונאי מקור, כל הדברים האלו, יש בהם לפעמים מניפולציות, יחסי תן וכך, זה דברים מאוד מורכבים. אנחנו לא תמיד הכל נעשה בצורה הכי ישרה, ולא תמיד לפעמים זה בתחום האפור. לפעמים יש דברים שהם בתחום האפור. אנחנו אומרים לעצמנו מתי מותר להקליט בלי ידיעתו של מישהו, מתי אסור להקליט. יש כל מיני שאלות אתיות שעולות סביב הדברים האלו. אבל אני חושב שכולנו נסכים שהצגת מסמכים מזויפים כדי להתקרב, היא כבר חוצה את הגבול של המותר ואסור. ובוודאי, כפי שאנחנו מבינים, שזה גם יצר אחר כך, לפחות לפי דבריה של, לפי דבריו של וויליאם, שדיבר אחרי שהתגלה הדברים האלו, שיש פה גם השפעה על המציאות. זאת אומרת, היא אחר כך הפכה להיות יותר פרנואידית. היא התחילה לחשוב מה קורה לי, מי מסתכל, מי עוקב אחריי. היא התחילה, זה במובן הזה. כפי שציינת בפניי בשיחה המקדימה בינינו, אולי הוא לא הראה לה את המסמכים, אבל הוא העלה את העניין הזה של הריגול אחריה בזמן הרעיון. הוא שאל אותה אם היא חושבת שיש סביבה קונספירציה, אם יש אנשים שעוקבים אחר, אז במובן הזה זה עלה גם ברקע של הרעיון, וצריך להגיד, נזכור שגם מותה של דיינה הגיעה בעקבות העיתונות, לפחות ככה זה הוא שמע, דיינה ברחה מצלמי פפרצי, זאת אומרת, נסיעה מהירה שהייתה חלק ממנה, ונהרגה בתאונת דרכים, והעיתונות הואשמה במותה, ואז העיתונות ניסתה לנקות את עצמה ואמרה, זה לא אנחנו, זה רק העיתונות הצהובה, והעיתונות אמרה, זה לא אנחנו, זה בדיוק, זה הצלמי הפפרצי מסוימים שרדפו אחריה, ואנחנו שואלים מה המקום של העיתונות בחיים של דיינה, ואיפה היא השפיעה עליהם בצורה לא הגונה. ובחיים של בית המלוכה, כי זה בעצם מתקשר ישירות גם לרעיון של הרי ומגן, לאופרה ווינפרי לפני כחודש, אם אני לא טועה, ששם מספרים עד כמה התקשורת גרמה להם לעצב ולסבל, ועד כמה היה שיתוף פעולה בין ארמון בקינגהאם לתקשורת הצהובה. אז על התקשורת הצהובה ידענו, ועכשיו אנחנו מבינים שגם ההתנהלות של ה-BBC היא בעייתית סביב בית המלוכה. אפשר להגיע לחשבון נפש בבריטניה כשמדובר בתקשורת וליחס שלה לבית המלוכה, או שהיחסים שם כבר יותר מדי מורכבים ולכודים אחד בשני כדי להשתנה? אני חושב שטוב, התקשורת ניזונה מאוד, התקשורת הצהובה בנויה הרבה מאוד סביב בית המלוכה והסיפורים שיוצאים משם, וכל תמונה מהחיים הפרטיים שלהם הופכת מיד לתמונת שער. וזה מוכר. וזה מוכר וזה מצוין.
אני חושב שפה יש גם את, גם את השאלה, גם, אני חושב שבמובן הזה אני לא חושב שאפשר לפתור את, את היחס, היחס הזה, שגם ה, זה בעצם אולי חלק מההצדקה של, של בית המלוכה, על מה ההצדקה שלהם, זה, לא ניכנס לזה. אבל השאלה פה יותר של, של השידור הציבורי, היותר סולידי, שאלה זה, וזה השאלה שעולה פה עכשיו, על העיתונות היותר מסורתית במובן ה... הסולידי של, ה, של המובן, מה המקום שלה ב, בתוך הכיסוי של זה, וזה מה שעלה פה לסדר היום. ועד כמה גם, כמו שציינת קודם, זה פוגע ביחסי אימון בין תקשורת לבין הציבור. אז בסופו של דבר, אתיקה, הבסיס שלה היא לייצר אמון עם הציבור. אם יש אתיקה, אז הציבור מאמין לתקשורת. וברגע שהאתיקה הזו נפגעת, לא רק נפגעים האנשים שסבלו מהבעיה הזו, מהחשיפה, אלא נפגע האמון של הציבור. מוטי נייגר, תודה רבה לך על הדברים האלה. בבקשה, בשמחה רבה, תודה. זהו, כאן אנחנו מסיימים ומסיימות את התוכנית היום של משחק חוץ. תודה רבה שצפיתם בנו, תודה רבה לאורחים ולאורחות שהיו איתנו, תודה רבה למאזינים ומאזינות בערוץ הפודקאסט. אפשר להיכנס לערוץ היוטיוב שלנו, משחק חוץ, ערוץ כנסת, ולראות את התוכניות הקודמות, גם את התוכנית הזאת שתכף תעלה, כבר בטח שם. אנחנו נתראה בשבוע הבא. להתראות.